הבעיה היא זה לא המתמחים. הם יעשו אסוציאציה לתוך המערכת. המנהלים שלהם במפורש אומרים, ישבנו בכאילו תהליך הנורא יפה של השינוי של הגניקולוגים, שאנחנו קבוצה מאוד גדולה של אנשים שעשו את ההכשרה הזאת במנדל בגניקולוגיה. גם עוז, גם שונית, בעצם כל מי ששם, זה אנשים שהיו בקבוצה הזאת, ואנחנו בנינו איזשהו משהו נורא נורא יפה, ממש United Colors of Benetton, ככה קראנו לזה, כאילו, בסדר. אבל ישבנו עם מנהלי המחלקות ומה שהם אמרו, סליחה, בסוף צריך מישהו שיעשה ביקור ביולדות, אז כל מה שאתם אומרים זה לא רלוונטי. אז אתה מבין שהבעיה היא לא אצל המתמחים, הבעיה אצל המנהלים שלהם, שהם מתייחסים לזה בתור אנשים שצריכים למלא משבצות בעבודה. אז זה לא מפתיע שאחר כך המתמחה, הכל עובר לרדוקציה לזה. אז כאילו אין לי משהו קונקרטי להגיד להם. הם, כשאתה מדבר איתם, אני יכולה להגיד לך, אנחנו עושים בסורוקה, לא הצגנו, אבל זה במקביל למה שקרה בעולם, כאילו מבחינתי, שעשיתי משהו בית חולים מקבוצות לכל המתמחים של שנה א' של בית החולים, פתחנו קבוצות בזום בערב למתמחים שלנו תוך כדי הקורונה, כי אמרנו, אנשים לא נפגשים, והם נורא לבד. ואנחנו שנה וקצת עושים את זה, נפגשים בערבים, יש שני מנחים, זה מטרה אחרת לקבוצה, קבוצת עמיתים, עולים שם תכנים סופר קשים, ובסוף השנה לנו היה התלבטות אם צריך להמשיך את זה. ועשינו להם שיחת משוב, והם אמרו, זאת אומרת, זה המקום היחיד שבו, כאילו, בעבודה, מישהו רואה אותי כבן אדם,